סבבה, אנחנו כאן, אודיו ביום שני, יש לי יום הולדת 34, כבר כבר, הקיץ הגיע, אי אפשר כבר לשים חולצה נדבקת, זה חם מדי, לא יצטרך לקיץ שספיידר בא, משהו כיף, אנחנו נלמד סמית היום, אני לא זוכר מי ביקשו 2, אבל בגלל שזה הולך להיות יום הולדת שלי ביום שני, אז כנראה אעשה את זה בשבילי ובשביל התלמידים שלי, שזה כאילו, זה גם כל עוד השרון, זה רועי, עמית, בסרמן, ויש לי את שרון מראשון, הקבועים, ויש עוד הרבה, אל תפסו, סבבה לגמרי, איך קוראים לו, תפקיד בגם, גיא, מת עליך, סבבה, אז זה בשבילכם, סמית, עכשיו בדיוק חזרנו ל-20 שעה, ואני אוהב את זה מאוד, כי זה מאוד סטרץ', זה מאוד נוח, ואנחנו רוצים סך הכל שיהיה לנו נוח בגדול. והקטע הוא שהרבה נוסעים והם ממש מזיעים ומתבאסים, כאילו, בגלל שזה מכנסיים ארוכים, זה בגלל השינרים. ואז תמיד שהוא אומר לי, אני אומר לו, למה אתה לא נוסע עם רגליים ארוכות? זה כאילו, מכנסיים ארוכות, בגלל שזה כאילו, זה מטריות ממש מזיע וקשה להוציא את הרגל. תוציא את הרגל, לא קשה לי עם מכנסיים, אבל מכנסיים סטייל, נכון? אהה! לא! ואז הוא אומר לי, לא, אבל אני מקבל שינרים, אז כאילו זה כואב לי. ואז תמיד עולה לי לראש, ביסקט כזה קיבל מכה ברגל, אז כאילו, זה לא משנה. מכה, סך הכל, כולם מקבלים מכות כל הזמן, תבין, הכל כאילו, יש לי שינוי בעצם בכלל, כאילו, כל הדברים האלה. אז לא, דווקא מכנסיים כאילו של גלישה, זה פשוט נוח, יש גם מכנסיים כאילו רגילים. זה ממש, כאילו, מי קבע מה זה סטייל? תכלס. סמית. באתי מלא? אוקיי, סבבה. בשביל סמית אתה חייב לדעת 50-50, פייבו. בהתחלה, כמו שאנחנו רואים פה, מתאמנים במדרכה, להתאמן ככה 50-50, פייבו, ואז להתאמן על סמית. עכשיו הסמית הוא בדיוק כמו הפידל, כמו הקרוקט, תנועה. הסקט, תנועת הגוף. אבל כמו פיבל, תמיד זה ברגל האחורית, תמיד, זה כמו שאתה בא עולה עליו, תמיד זה נשאר וזה שומר, ומכאן אתה חייב להקפיץ עם הטל. אז מה שבשביל סמית, אבל באמת בשביל סמית, לפני שאתה עולה על קרב רגילה או משהו, אתה חייב לבוא להתקע כמו סטול, אתה בא סמית ויוצא. אני אעשה אחד, בשביל להתקע כאילו דבר כזה, כזה, להתאמן ולדעת את זה, ואז אתה יכול לבוא טיפה בזווית. כאילו, הכי טוב לבוא ככה, טיפה בזווית, ככה, להתקע, לתת כמה. זהו, תישאר על הרגע האחורי, תנועה של הגוף. יש לכם סמית. 34, מי ידע? אוקיי, בגדול למדתי סמית, מזל טוב לי, 34. עכשיו, אני אמרתי, בגיל 17 הצלחתי פעם אחת, איך קוראים לזה, דארק סטייל. ואז שואלים אותי כל הזמן אם אתה עושה דארק סטייל. אז אני חייב בגיל 34, כנראה עוד יומיים או עכשיו, לנצח את זה, ולעשות דארק סטייל. להגיד, היי, הצלחתי דארק סטייל. החיים הטובים, סמית, כל הכבוד, מזל טוב. ביי. אוקיי, סבבה, היי, היה חורני, ואתם רואים, אל תעשו את זה בבית, זה רואה סקטים, בלי להאכפת מהסקט הזה, או ככה מסכן כזה, קיבל מכה, כזה, אז בכיף, קיץ הגיע, חיים טובים, לא לשכוח, כואב שזו.
דארק סלייד, רק אם יש לך קר ספייר, הוא יצא לי מאפן, אולי פעם הבאה אני אעשה יותר טוב. כיף.